שלום, כמו שאתם יודעים זה אני ומקסים, מי שראה את הסרטונים, מי שלא ראה שהכיר. היום אתם תלמדו איך לעשות סלטה אחורית בשני עמודים, זה די קל, זה לא... אני אראה לכם היום רק סלטה אחורית, לא את הסלטה הקדמית. סלטה קדמית זה קשה, מקסים יראה לכם את הסלטה הקדמית. אז איך עושים את הסלטה? קודם אני אראה לכם את הסלטה האחורית, ואז מקסים ילמד אתכם איך עושים את הסלטה האחורית. מי שלא ראה, עוד פעם, קצת יותר לאט, חיפה אחרי 3 פעמים יש לכם צריכה אחורית ברציפות. אז עכשיו אני אראה לכם את זה קצת יותר לאט, ומה שאפשר לעשות אחרי שאתם יודעים לעשות בסלטה אחורית, אני אראה לכם מה אתם יכולים לעשות, מה שאפשר לעשות. מה שאפשר לעשות בסלטה אחורית, אני אנסה ומקסים אראה לכם את זה באמת איך עושים. אני רגע, לא יודע את זה, אבל שינסה. ננסה. אבל זה מלא טיפה יציבות כזה. כן, משהו, כן, עוד הצלחת, יפה. אז בוא נראה להם. רגע, אני אנסה עוד פעם. רגע. טוב, זה קשה, טוב, תראה להם. לא נבזבז מלא זמן. טוב, נו. טוב, מקצים אז מצלם. בקיצור, זה בעצם... אם אתם יודעים את הסלטה האחורית, אתם יכולים לעשות את זה. אוקיי. טוב, אז בוא תבוא לכאן. כן, על מה שאני עובד עכשיו, זה יציבות על עמוד אחד. זה לא עמוד, אבל רגע, תלמד אותם. תסתכלו, רואים? הנה, תסתכלו עוד פעם. אז איך עושים את הסלטה האחורית? אוקיי, בוא נבוא כדי שיותר יחיו כזה. אוקיי, אז תדחת טיפה אחורה. לא, ככה אפשר. הנה, נלך איפה וטיפה אחורה. הנה, כאן. אוקיי, אז איך שאפשר לעשות את זה, זה בעצם ככה. אתם... רגע, איך את הידיים שמים? את הידיים שמים לא, ככה. תראה, ככה יותר טוב. לא, אבל לא יראו את החלק איך אני מסתובב וזה, אז עדיף מפה. אז בקיצור, בלי חפירות... עדיף ככה, די. לא, תעמוד פה. יש ויכוחים באותה יפה. בקיצור, את הידיים שמים ככה. אוקיי, שני ידיים... למטה. מלמטה. לוקחים תנופה. אם אתם עומדים לרוץ עכשיו, ומתחילים, אז תעובד. זה בכאילו שאתם קופצים. והנה הסלטה הקדמית, ככה עושים. אני אנסה את הסלטה הקדמית, ככה מקסים. סלטה הקדמית טיפה יותר מסלטה אחורית. תראה להם. אז כמו שאתם יודעים, סלטה אחורית עושים ככה. אז עכשיו, כמו שמקסים נראה לכם, עכשיו צריכים לעשות שוב ככה. אני אנסה. טוב, אז אם באמת אהבתם את הסרטון, תעשו לייק וסובסקרייב, יאללה ביי.